ככה זה בכל כמה דקות. בהתראה קצרה, עוד ועוד אמבולנסים פורקים חולי קורונה בבתי מלון בצפון, ייעודיים למגזר החרדי. החרדים יש להם דרישות קשות, אז כאן יש להם את הבתי מדרש שלהם, את הבתי כנסת שלהם, יכולים להקים עניין, יכולים ללמוד בין לבין. ברגע שהם עסוקים בעשייה חיובית, אז מה רע? תהליך הקליטה קצר ויעיל, הכל מבעד למחיצות. הפיקוד והשליטה מתבצעים על ידי חיילי פיקוד העורף עם צוות המלון מהאזור הירוק, הנקי מהווירוס. לא התווכחתי, אמרו לנו, זה נדפתי. הייתי בצנחנים, אז אתה יודע, מתנדבים. צנחנים זה מתנדבים. אחדים עובדי המלון נכנסים לאזור הצהוב, זה שבו מסתובבים החולים. אם יש איזושהי תקלה כלשהי, מתקשרים אלינו, אנחנו מגיעים, אני מדקטק, עומד איזה מטר אחור, אומר לו, צא למרפסת, אני בא, מסדר את הטלפון כך וכך, יוצא. מלחיץ. צריך פשוט להיזהר. הם לא מבחינים, זה לא... אתה יודע, בני אדם, רק צריך אחד מבין את השני. זה העניין, לא צריך כל כך להיכנס להיסטר. איך אתה? קיבלת את ארוחת בוקר, איך עברה השבת? כן, עברה השבת, בסדר, זהו. כן, היה לך שקט? כן. יפה. אנחנו פה לכל מה שאתה צריך. ביממה החולפת נקלטו מאות חולים חרדיים בשלושה בתי מלון בצפון. כנער לוי וניר ציון. בבני ברק אני מבין שלא כל כך ססים לבוא למלונות האלה. מה שקורה בתוך בני ברק, יש להם שחיטה פרטית בעופות שלהם וכל מיני דברים כאלה, אז הם לא סומכים על ההכשרים. אז בוא נגיד שעל כל השנה הם סומכים, אבל על פסח הם לא סומכים, ולכן יש טיפה עניין לא להגיע. הרב הראשון שיתפוס, שיקח ייצוגיות ויבוא ויראה שזה הדבר הנכון, התלמידים שלו והאנשים שלו יבואו בעקבותיו, זה השיטה הנכונה לטפל בתחלואה. יש אנשים שבכלל לא היו בחיים שלהם במלון. אומרים לבוא למלון, הם לא מבינים בכלל מה רוצים מהם, הם לא מבינים כאילו איך זה עובד. מה למדת בארבעת הימים האחרונים? למדתי שכל מה שחשבתי שהוא ודאי הוא לא ודאי. למדתי שאנחנו חיים מרגע לרגע. נושא הכשרויות משתנה, נושא הקליטה משתנה, ואנחנו מתאימים את עצמנו כל הזמן למציאות המשתנה. צליח רפואתנו. אמן. כך נראתה אמש ההבדלה במלון בקיבוץ לוי. איך עברה פה השבת? באמת, בעלי ואני ממש מעריכים אותם, עשו מעל ומעבר, הביאו הכל שלא יחסר כלום. היו לנו חששות שהחולים בעצם יהיו פה ויהיו לנו הפרעות והפרעות של הסדר. בפועל הם מתנהגים בצורה מדהימה, יש לנו פה שקט ושיתוף פעולה גם מהצד שלהם. ניסינו לארגן ואנחנו מארגנים משפחות מאמצות מהקיבוץ שיהיה אימוץ וירטואלי. שיעשו טלפונים ויאכלו שבת שלום, יאכלו חג שמח. איך יראה פה ליל הסדר? עוד לא הגענו לנקודה הזאת. אנחנו נעשה את המקסימום כדי שזה יהיה כמה שיותר, שזה יהיה כהלכתו. עד מועד שידור הכתבה יאוכלסו בתי המלון בחולים רבים. קצב ההתפשטות במקומות שמהם הם מגיעים גבוה. חלק מהניסיון לעצור את המגפה המשתוללת ובאמצעות האנשים האלה, המקווים שההרחקה מהקהילה תסייע במלחמה שסופה אינו נראה.